ביום ראשון הקרוב תתכנס ועידת מרץ על סדר היום. בקשה של חלק מהחברים להדיח למעשה את היושבת ראש, את יושבת הראש המכהנת. ממש לא. ממש לא. אז שלום דוקטור אבי אופר, חבר ועידת מרץ, אחד מגישי ההצעה להקדמת הבחירות לוועידה הנוכחית. אז תסביר לי מה אתם רוצים. מה שאנחנו רוצים דבר פשוט מאוד. וראשית אני אתחיל להגיד, וזה מוסכם ודאי גם על ניר, זה לא הדבר החשוב שאנחנו רוצים להתעסק בו. אנחנו צריכים להתעסק עם מה שקורה במדינה. המדינה יורדת לתהום. יש במדינה הזאת שמאל אחד זה מרץ. והשאלה אם השמאל הזה מתפקד. לצערנו, בשנתיים האחרונות, מאז בעצם התוצאות של הבחירות, השמאל הזה לא מתפקד. והוא לא מתפקד, ומנהיגת השמאל היא זהבה, והיא בעצמה אמרה בוועידה לפני האחרונה, ששרפנו שנה. ואנחנו חושבים שהשמאל הזה, מרץ, צריכים לחזור ולתפקד. צריך לעשות בחירות ליו"ר, לא הדחה. יכול להיות שזהבה תיבחר שוב. אבל היו בחירות. היו בחירות לפני שנתיים וחצי. לפני הבחירות לכנסת. היו בחירות לפני הבחירות האלה. ובדרך כלל, על פי חוקת המפלגה, מקיימים בחירות לפני בחירות לכנסת הבאה. ואף על פי כן, גם לפי חוקי מדינת ישראל מקיימים בחירות כל 4 שנים, ואף על פי כן אם חושבים שראש הממשלה או ממשלה אינם מתפקדים כראוי או לחלופין זקוקים לחיזוק, אפשר להקדים את הבחירות. וכל הרעיון הזה של הדחה הוא ספין. ספין אחד גדול, מפני שזהבה ועיסאווי יודעים היטב שחברי מרץ, כמו אף אחד לא אוהבים הדחות, זאת לא הדחה. זאת לא הדחה. אם הייתי רוצה להגיש הצעה להדחה של זהבה, תשמחי לה, הייתי מגיש. אני אתייחס לזה בהמשך דבריי, אבל כאשר הגשתי את זה, לא התכוונתי להדחה של זהבה, בפירוש לא. יועץ, שלום לך, יועץ לחבר הכנסת עיסאווי פריג', פעיל מרץ, גר בצפון הארץ, ועד כמה שאני יודעת, עיסאווי פריג' חורש את הארץ על מנת, איך אומרים במרץ, להגדיל את הקהלים שיבואו למפלגה ולשכנע, אגב, באותו רעיון שזהבה גלאון מקדמת, לעשות פריימריז פתוחים. אז זה הדחה או שזה פשוט קריאת תיגר על המנהיגות, קריאת תיגר לגיטימית על המנהיגות של זהבה גלאון? אז אני אסביר. בעיניי, אני ואבי מייצגים שני קהלים שונים. אבי הוא נציג של הוועידה הישנה, של קבוצה קטנה. ממש לא. שנייה, אני נתתי לך לדבר, תן לי לדבר. של קבוצה קטנה, שמנסה לגרור את מרץ למאבקים פנימיים, להתקוטטויות, שבסוף, כמו שאבי אמר, פוגעים במרץ. לעומת זאת, אני מייצג 18,000 איש שהתפקדו בשנה האחרונה למרץ. יש תהליך אדיר במרץ, מדהים, של מתפקדים חדשים, של היפתחות לקהלים חדשים. אני אחד מאותם אנשים, אני בשנה האחרונה התפקדתי למרץ, גר במושב אלמגור, צפון הכנרת, ואני רוצה להיות מעורב. קודם היית פעיל במפלגה אחרת? לא, לא הייתי פעיל בכלל, אבל בעקבות תמיד הצבעת למרץ? תמיד הצבעתי למרץ, אבל בעקבות התהליך זה לא קהל הזה, חדש. זה לא קהל, זה קהל חדש שמעורב פוליטית, ומעורב במרץ. ובא אבי אופר וחבריו, קבוצה מצומצמת, ואומרת לי, אדוני, זה מועדון סגור. אנחנו נקבע לך מי יושב ראש הבא. רגע, יש פה שני ויכוחים. רגע, אני רוצה לחדד את העניין הזה. יש שני ויכוחים. אחד, מי צריך לבחור את רשימת מרץ? והדבר השני, מתי צריך לקיים בחירות ליושב ראש המפלגה? אז אני רוצה רגע לצייר את התמונה. ב-26 באוקטובר, נבחרת ועידה חדשה למרץ. אני רוצה להיבחר לוועידה החדשה ולהשפיע כמוני עוד 18,000 אנשים. אלף, נכון? אלף אנשים. אלף אנשים. בא אבי אופר וחבריו, קבוצה מצומצמת מאוד. קבוצה ואומרת, גדולה. ואומרת, אדון ניר, אנחנו נקבע בשבילך מי יהיה יושב ראש מרץ ממש הבא. ממש לא. סליחה. פשוט לא נכון. ביום ראשון הקרוב, ביום ראשון הקרוב, הולכת לעלות לוועידה הישנה. הצעה לעשות תהליך בזק של בחירה תוך שבועיים של יושב ראש מרץ. כלומר, אם אני אהיה בוועידה הבאה, כבר יהיה יושב ראש חדש. אני בא ואומר, עוד מילה אחת. אני בא ואומר, אני רוצה שהאנשים החדשים שנכנסו למרץ ושנכנסים יקבעו בוועידה הבאה. אבל לא הייתה כבר הצבעה, לא עלתה להצבעה השאלה האם צריך פריימריז פתוחים או לא, וזהבה גלאון הפסידה בהצבעה הזאת? בהחלט. בהחלט. נו, אז מה? אז כבר הייתה הכרעה בסוגיה הזאת. נכון, ולכן אני בא ואומר, בוא ניתן לוועידה החדשה, לאנשים שהשקיעו והתפקדו ורוצים להיות מעורבים. מה שאתה אומר, זה אבל גם לא השלימה עם העובדה שהפסידה בקרב הוועידה הנוכחית, בכללי המשחק הקיימים. אז היא אומרת, אני אשנה את כללי המשחק, ואז אני אכפה. היא ממש לא תשנה את כללי המשחק. זהבה, ועיסאווי, ותמר, ואילן, ומיכל, כן, הם כולם עשו מהלך, הם חלק ממהלך מדהים של להביא קהלים חדשים למרץ, במסגרת החוקים הקיימים, ובבקשה שהוועידה החדשה תחליט, פריימריז פתוחים, פריימריז סגורים,
להמשיך בחוקים הקיימים. אבי אוב, אני רוצה... ההבחנה בין הוועידה הישנה לוועידה החדשה, ניר ידידי, שנינו גולנצ'יקים, נכון? כן. ההבחנה הזאת היא הבחנה מופרכת. למה זה קשור לגולנצ'יקים? משום שהוועידה הקודמת היו אומנם 15,000 מתפקדים שהתפקדו בדיוק כמו ניר, וגם אני התפקדתי וגם אני נבחרתי לוועידה רק אז, והוועידה הזאת התפקדו 18,000. אבל אני לא מבינה למה... יש שני דברים. אז קודם כל אין הבדל בין הוועידה הישנה לחדשה. אבל אם תיבחר ועידה חדשה בעוד כמה אמרת? אנחנו הצענו את הצעתנו לפני שנה, ומי שמסמס את ההחלטה... לא משנה, אבל יש כבר מועד. ב-26 באוקטובר, שזה עוד קצת יותר מחודש, תהיה ועידה חדשה. למה לא לחכות לוועידה חדשה? ובפורום החדש... יבחרו את היו"ר, יבחרו... תחליטו מה שתחליטו. אתם רוצים לגנוב הצבעה עכשיו? לא, ממש לא. אז אני אסביר. ראשית, היוזמה הזאת התחילה בפברואר. אחר כך הגשנו את הצעה באפריל. ביקשו מאיתנו לדחות, בסוף הבאנו אותה לוועידה ביולי. יומיים לפני הוועידה ביולי, מה קרה ניר? הבוס שלך עתר לבית הדין של מרץ כדי שוועידת מרץ לא תורשה לדון בהצעה. לדון ולהצביע. כאילו שהיית אומרת, אי אפשר לדון ולהצביע על כהונת נתניהו עד סוף הקדנציה שלו. לא יאומן כמה הרבה אמוציות יש בתוך מרץ. זה לא יאומן. נכון, וחבל שאנחנו מבזבזים אותן על זה, אבל זה לא אנחנו שעושים את זה. אוקיי, אז עכשיו כשדחו את זה עוד ועוד ועוד ועוד, אז פתאום ה-26 באוקטובר, שזה היה עוד חצי שנה והיה המון זמן, נהיה קרוב, אף על פי כן, כיוון שזה באמת נהיה קרוב, עלו הסתייגויות להצעה שלנו שהולכת לעלות לוועידה. עלו הסתייגויות שאמרו, רגע, הכל נדחה בחודשיים וחצי, בואו נדחה גם את ה... כלומר, תהיה ועידה ביום ראשון, אבל הוועידה תחליט על בחירות לא באוקטובר, אלא חודשיים, שלושה אחרי זה. כלומר, בזמן הוועידה החדשה. אבי, האם מוסרי בעיניך? מה הבעיה? אבי, האם מוסרי בעיניך? אני אגיד שלי את נימה הבעיה. האם מוסרי בעיניך שאתה, ששייך לוועידה הישנה, תבחר חודש לפני הוועידה החדשה מיושב ראש המרץ? אני אמרתי שלא. לא הקשבת לי, לא הקשבת לי. זה מהלך שהוא מוסרי בעיניך. ניר, אתה מצטט את דעת המסרים. אתה לא הקשבת לי. אני אמרתי שלמרות שכל הדחיות הן בגלל הבוס שלך וזהבה, ולמרות שבדרך נעשו מעשים איומים, הקליטו בסתר, זהבה הקליטה בסתר את מועמד מספר 8, אבי דבוק, פרסמה את זה, נתנה את זה לעיסאווי, נתנה את זה לעיסאווי, הכל בתוקף של פסקי דין. האם מוסרי, תענה לי, האם מוסרי בעיניך שהוועידה ישנה חודש לפני הוועידה החדשה, שעיסאווי הקליט בסתר בשירותה של זהבה? מה זה קשור לעיסאווי? אני שואל. זה קשור מאוד, אני אגמור את דבר. אנחנו נכנסים פה לרזולוציה שלא בטוחה ש... אני לא בטוחה שכל הציבור שמאזין, שצופה בנו, באמת יכול להבין את הרזולוציות הקטנות האלה. אז אני רוצה... אני חוזר ואומר לניר, שלמרות שהדחייה... שהדחייה הגדולה נעשתה בגלל עיסאווי. את הנקודה הזאת הבנתי. אנחנו נהיה, נסכים... הבטחת לי תשובה לשאלה אם אתה רוצה להדיח את זהב הגלון. התשובה היא לא. אתה רוצה, אתה לא רוצה, אבל לא תבחר בשום, נכון? אנחנו רוצים, אנחנו, זה בחירות דמוקרטיות וחשאיות. דמוקרטיות וחשאיות בכל זאת? עמדתי אינה בעד זהב הגלון. אתה לא בעד. מי אתה חושב ש... בעיקר בגלל התנהלותה בחודשים הקרובים. אני עוד לא יודע, עוד לא החלטתי. אני לא שייך לשום מחנה במרץ. אין לי כרגע מישהו מוגדר. אבל זהב לא יכולה מבחינתך? אני פעיל שמאל כבר 35 שנה. כן, אבל אני שואלת, אתה איבדת את האמון בזהב הגלון, זה מה שאתה אומר. בשלושה חודשים האחרונים, בטח הרקע הקלטת הסתר וכולי, אני שיתכן איבדתי את האמון בזהב הגלון. אז לא. אבל זה רק אני. אוקיי. וכפי שאמרתי, וניר, תקשיב, בסדר? במשפט אחרון? אנחנו, למרות שבמקור, אכן, לפני חצי שנה, רצינו לערוך את הבחירות עד ה-26 באוקטובר, כיוון שכבר הגענו לאמצע ספטמבר, אנחנו עדיין הצעתנו קיימת, אבל יש הסתייגות, ככה זה עובד במרץ, יש הסתייגות שאומרת, תדחו את זה בבקשה בעוד שלושה חודשים, ואנחנו נסכים להסתייגות הזאת. כלומר, הבחירות ליו"ר, ההחלטה על הקדמה תהיה עכשיו. הבחירות ליו"ר תהיינה בוועידה הבאה. דוקטור אבי עופר, תודה רבה לך, ניר אבישי כהן. משפט אחרון, כי אנחנו צריכים לסיים, כן? להבדיל מאבי עופר, יש 5 ח"כים שהם שליחי ציבור של מרץ, ואני קורא להם להיות נגד ההחלטה הזאת, משום שהציבור, בעקבות קמפיין אדיר שהם עשו, התפקד למרץ ורוצה להיות מעורב במרץ, ואני מצפה מהם, מכל הח"כים, לצאת לתקשורת באופן פומבי ולצאת נגד ההחלטה הזאת ולתת לוועידה החדשה לומר את קולה. כן, יהיה מעניין ביום ראשון, גם במרץ. תודה רבה. תודה רבה לשניכם, גם לניר אבישי כהן. תודה.